קם עם ישראל. דיברנו על כך שההתחלה היא מהקדוש ברוך הוא ולא מאיתנו. אתה וחרתנו מכל העמים. זה לא הדדי. אין, הקדוש ברוך הוא בחר בנו, אנחנו בחרנו בו, עשינו הסכם, הגענו להסכם עם הקדוש ברוך הוא והכל בסדר. כי ברגע שיש הסכם, אני חושב שהזכרנו בפעם האחרונה, הסכם, זה הסכם ששני הצדדים צריכים להסכים, אחד הזה אם הפר את ההסכם, אז ההסכם בטל, אין, לא בטל, הקדוש ברוך הוא לא, אם ביד חזקה ובחימה שפוחה אם לא אוכל לכם. אני חושב שהזכרנו את מה שהמהר"ל כותב על אונס ומפתה, הזכרנו, לא, הזכרנו, אונס ומפתה לא יוכל לשלחה כל ימיו, מדוע? דבר שנגזר באונס, החיבור שלו הרבה יותר חזק, התוקף שלו יותר חזק, קפה למרקי גיגית כדי שהתורה תינתן, זה הנקודות שיש לנו, כן. ולכן באמת בפי ד' מסכם הכוזרי, ברור הדבר, כי כל זה פעולת העניין האלוקי. העניין האלוקי זה שם שהרבי יהודה הלוי משתמש בו הרבה פעמים, זה מושג אצלו העניין האלוקי, רק למשל, נראה מי שעוד זוכר בסוף, באמצע, פסקה ד' בקטע הראשון, אמר הכוזרי וכי יש לדעת הפילוסוף עם טעות גדולה, כשהוא מסיים עם הפילוסוף לפני שאשאל את הנוצרי ואת המוסלמי, אז מה? המשפט האחרון, דבר זה הלא מוכיח כי סוד הקשר בין העניין האלוקי ובין הנפשות שונה ממה שהזכרת אתה הפילוסוף, העניין האלוקי. אנחנו אומרים הקדוש ברוך הוא, אבל הוא אומר העניין האלוקי, כן. תורה שניתנה במופתים, כן. ועוד רבי יהודה לוי שוב שם דברים בפי החבר על מה? מופתים, אחר הדברים האלה בהגיע בני ישראל מקום זרע, חוץ, הוריד להם האלוה לחם משמיים יום יום, חוץ מיום השבת, לחם שלא היה הרי, ואותו אכלו 40 שנה, וגם מופת זה אין להכחיש, הרי ל600,000 איש וכל הנביאים ירד המן 40 שנה, השאמן היה יורד ששת ימי המעשר, ויום השבת נכלה, כן. למה רבי יהודה הלוי פותח בכל זה? מפני שהוא רוצה להגיע לבירור קדושת השבת. סיום דברי המלך, מה הוא אומר? מה שהמן היה יורד כל ששת ימי המעשר, וביום השבת נכלה, שימש מופת המחייב את כל רועיו לקבל עליהם את חובת השבת, בהראותו כי העניין האלוקי כאילו דבק בה בשבת. אני חושב שבזה התחלנו, דיברנו על היותר מששמרו ישראל את השבת, אמרנו את זה? כן. אחד העם, כפירה גדולה, כן. רבי יהודה הלוי מחפש כל פעם הזדמנות להכניס עוד נקודה. קדושת השבת. למה רבי יהודה הלוי רואה לנכון לדבר על קדושת השבת? הוא מביא את זה כאן, אבל נרחיב קצת יותר. פסקה פזיים מתחילה, קדושת השבת נגלתה. לא בזה בלבד, זאת אומרת, לא רק במן שירד שישה ימים ולא בשבת, אלא בעוד. נעשה סדר בדברים. קדושת השבת, באמת, מאימתי היא? שבת חכמים אומרים, הגמרא, קביע וקיימה. שבת, קביע וקיימה. לעומת יום טוב, שהוא משתנה בהתאם ל... אמרנו על שבועות למשל, שבועות יכול לחול בה' בסיוון, בו' בסיוון או בז' בסיוון. תלוי בשני החודשים, ניסן אייר, ניסן אייר חסרים, 29 שניהם, אז שבועות יהיה בז' בסיוון. אייר חסר סיוון מלא, אז זה יהיה בו' בסיוון. שניהם מלאים, זה יהיה בה' בסיוון. זאת אומרת, המועדות משתנים, כאן שבועות זה במיוחד, אין לו תאריך בתורה, אבל גם כל המועדות בהתאם לקידוש החודש של עם ישראל. כי היא חוכמתכם ובינתכם לעיני העמים. מה זה חוכמתכם ובינתכם? קידוש החודש. מעט על הלוח ועל הזמנים בכלל, ואחר כך על השבת בפרט.
הלוח העברי, בניגוד ללוח הלועזי, בנוי על, על ירח. ירח זה ירח. זאת אומרת, ירח זה חודש. הלוח העברי בנוי לפי חודשים. יש את השנתי, שנה, הירח לא עושה שנה. הירח עושה חודשים. מי עושה שנה? השמש. אלא מה? הירח עושה לנו, השמש נותנת לנו מסגרת של, השמש נותנת לנו, שמש נותנת לנו שנה, שאם נרצה שינונה, 355, שיכול להיות גם 354 וגם 353. אני מתכוון בגימטריה, השנה זה 355. וזה שנת השמש, שזה לא מדויק, כי באמת שנת השמש כמה היא? 300, שנת השמש באמת, שמש זה 365 ורבע. 365 ורבע זה שנת השמש. אבל זה נותן לנו שנה. לעומת זאת, ירח, ירח, נותן לנו ירח, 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 שזה חודש, שכמה זה חודש? כפתת, יודבט, תשצג. כפתת, יודבט, תשצג. מה זה כפתת, יודבט, תשצג? כפתת. תת ימים, י"ב שעות, ותשצג חלקים. תשצג חלקים זה תשצג כל חלק שווה 1 חלקי, נו, מי יודע? לא יודעים? 1,080. 1 חלקי 1,080 בשעה. 1 חלקי 1,080 בשעה. קצת מתמטיקה, מה לעשות, אני ריאלי ב... כמו שסיפרתי, שנה ראשונה בישיבה, למדתי מסכת שבת, מי אחרי פסח, ורפתי ברכות שבת, פסחים, עד תשעה באב, ולמדתי חצי פסחים, ברכות שבת, חצי פסחים, מפסח עד הבאב, אבל אחר כך מסכת שבת הדליקה אותי, אז למדתי כלכלת שבת, שזה הקדמת התפארת ישראל, אבל אחרי, למשניות שבת, אבל אחרי הכלכלת שבת, יש לו עוד כל מיני, התפארת ישראל הוא מדעי, הוא מאוד מדויש כזה. הרב צודה היה מזכיר לנו, אבן עזרא, אבן עזרא הוא מאוד מאוד מדעי, הוא לא רק מפרש, הוא מאוד מדעי, כן. הרבה מהאברכים וגם לא מהאברכים באים שאני אחשב להם תאריך לידה של ה... לרוב זה יוצא בסדר, אפילו הנכדה שלי, חישבתי לתאריך לידה, פשוט הרופאים קבעו שאי אפשר, אז היא ילדה יומיים לפני התאריך שאני אמרתי לה, אחרי התאריך של הרופאים והכל, אבל התאריך, על פי אבן עזרא, אבן עזרא יש לו, ותצפנהו שלושה ירחים, יש לו חשבון שלם על כל, הוא היה רופא, היה בקיצור, היה מדען, התפארת ישראל, מי שמכיר את הפירוש של התפארת ישראל על המשניות, הוא מאוד, יש אחד הדברים המפורסמים, למשל, שחרבי רואים שמותר להתפנות, לטיל מים ליד עץ בשבת, כי זה שורף אותו. זאת אומרת, זה לא משקה. מותר להתפנות ליד עץ בשבת, זה שורף אותו. אומר התפארת ישראל, אבל לפי חכמי הכימיה, כימייה, שהוא כותב את זה, זה עם ה... זה מועיל לעץ, זה זבל אורגני, אז לכן לפי שתתו אומר שעשו, אז בהלכה מתפלפלים, הוא הלכה ארוך שמביא את דבריו, וזה כי הוא מביא גם בחשבון את המדע. בכל אופן, אז אחרי כלכלת שבת, שזה הלכות שבת, שזה בסיס מופלא להלכות שבת, יש לו חמץ וחוד חול המועד, ובין השאר גם שבילי דרקיה. תפתחו משניות שבת עם תפארת ישראל, תראו בהקדמה שבילי דרקיה. שבילי דרקיה
כל הלוח העברי, השבת היא חלק מהלוח העברי, אבל תכף נסביר שוב מה עומד מאחרי זה. אז גרפתי את הלוח העברי, הייתי אז בשיעור ב', פשוט נדלקתי על זה, ועד היום אני מאוד מאוד קרוב, קשור לליבי. בכל אופן, נחזור. אז המולד, בין מולד למולד, יש כפתת ימים, י' ב' שעות, ותשצג חלקים. כמה זה תשצג חלקי? זה כף שין. זה 793, 793 חלקי 1080, זה שוב ידיעות כלליות, חברים, מותר לדעת, ידיעות כלליות. כמה זה בערך, בוא נגיד נעגל את זה ל-800 חלקי 1080. כמה זה, זה שעה, 1080 חלקים לשעה. היום אנחנו מחלקים את השעה לכמה? 60 דקות. 60 שניות, 60 כפול 60, 3,600. 3,000, אצלנו החלוקה היא 3,600. שם הייתה חלוקה ל-1,080. 800 מתוך 1,080, כמה זה בערך? מה? כמעט שלושת רבעי. כמעט שלושת רבעי. זה בערך שלושת רבעי. כמה זה שלושת רבעי? לא, אתה צודק, שנייה אחת, לא, שלושת רבעי. זה בערך, כאן זה בערך שלושת רבעי שעה. זאת אומרת, בזה היה יוצא לנו שלושת רבעי מזה, שזה 1,800 ועוד 900, זה 2,700. 2,700 זה בשעה שלושת רבעי שעה. זה קצת פחות. למעשה זה יוצא 44 נקודה משהו דקות. זאת אומרת, ההפרש בין מולד, למשל, מולד למולד, אנחנו במולד סיוון ועוד מעט מולד תמוז, מולד תמוז, זה ההפרש הזה של כפתת י' ב' תש צג. זאת אומרת, יש לנו 29 יום, 29 יום, 12 שעות, שזה חצי יום, ועוד 44 דקות. עכשיו, ההפרש הזה, רק לידיעה, ההפרש הזה הוא לא נכון. מה זה לא נכון? חכמים אומרים ככה, ואתה אומר לא נכון? לא. זה, קוראים לו, בלשון הספרים, מולד אמצעי. מה זה אמצעי? במקום לומר אמצעי, אנחנו אומרים ממוצע. זה זמן ממוצע. ממוצע. איך אפשר לדעת מולד ממוצע? מה זה אומר? כל חודש, נתראינו בלוח ארץ ישראל, בסוף יש לו לוח המולדות האמיתיים, שהם שונים מהמולדות שלנו. אנחנו בבית הכנסת בערב ראש חודש מכריזים, המולד יהיה בשעה זאת וזאת, ביום וזה וזה, כן. נו, מי זוכר מתי היה המולד האחרון? לא זוכרים. פעם שאלו אותו, רב חיים מוולוז'ין, אחד אבא לבתים, הגשתי לשאול אותו, מתי המולד? אז הוא אמר לו, הרב לא יודע מתי המולד? איזה עם הארץ? ואז רב חיים מוולוז'ין ציווה על כל תלמידיו להחזיק לוח מולדות בכיס, שכל פעם שישאלו אותם, מתי המולד? לא יחשבו שהם עמי ארצות בגלל שהוא לא יודע את המולד, כי עוד פעם, כמובן, טוב, המולד היה ביום שישי, מי שזוכר, אנחנו, ראש חודש היה אחרי, אבל המולד היה ביום שישי, אז הרבה אחרי, כי המולד בזמנים האלה מוקדם מאוד. בכל אופן, מה זה מולד ממוצע? מולד ממוצע זה לקחת אלפי שנים, אלפי שנים, שבכל שנה, יש 12 חודשים, לפעמים 13 חודשים, אלפים, לסכם את כל ההפרשים השונים שבין מולד למולד בכל אלפי השנים האלה, בכל אלפי השנים, לחלק אותם במספר המולדות שהיו, ואז אנחנו מגיעים למולד ממוצע. נו, מי יכול לדעת מה זה מולד ממוצע? איך אפשר לחשב? לקחת 10,000 שנה, לחשב את כל
לחבר את כל המולדות, ואחר כך לחלק אותם במספר המולדות, ואז נדע מולד ממוצע. אין מי שיחשב דבר כזה. הלכה למשה מסיני. זה דבר שניתן למשה רבינו, המולד הממוצע ניתן למשה רבינו בסיני. כשהתורה אומרת, כי היא חוכמתכם ובינתכם לעיני העמים וכולי, עם ישראל תמיד היה למעלה למעלה בידיעת, בידיעת האסטרונומיה והכל. שמואל מה אומר? נעירי לי. נעירי לי שביל דרקיה כשביל דנהרדיה. שמואל היה הרב בנהרדיה, הקים את זה. נעירי לי שביל דרקיה כשביל דנהרדיה. שמואל היה מדען גדול. וכל גדולי ישראל היו אסטרונומים מאוד מאוד גדולים, ידעו לגמרי גדולים. אבל הידיעה היא ידיעה מאוד מדויקת. רק נשלים את העניין הזה, לכאורה מה זה קשור לשבת? זה קשור לשבת, נסביר. לכאורה, כל חכמי ישראל עסקו באמת בקידוש החודש, יש הלכות קידוש החודש ברמב״ם, שרבים מתייראים מללמוד אותם, אבל אם לומדים עם ההקדמה, אז הדברים זורמים לגמרי. אז רק לסכם, איך אנחנו קובעים את השנה? השנה מורכבת מ-12 חודשים, שהם חודשי הירח. חודשי הירח, 12 חודשים, נותנים לנו בערך 354 ימים, 12 חודשים, כפול 29 וחצי, פחות או יותר, ועוד קצת, אם נכפיל, נו, 29 וחצי, כפול 12, נו, כמה זה יוצא? 30 כפול 12, כמה זה יוצא? 50. מה? 360. אבל נוריד חצי ימים, נוריד 6 ימים, שזה רק חצי יום ולא 12, אז זה 354, פחות או יותר. אלא מה? שאנחנו צריכים להתאים את חודשי הירח לשנת השמש, אז כל פעם חסר לנו, כמה ימים חסר לנו לשנת השמש? 11 יום בערך, בקירוב 11 יום לשנת השמש. ולכן אנחנו עושים מדי כמה שנים, עושים שנה מעוברת. שגם השנים המעוברות, כל זה זה הלכה, הלכות למשה מסיני. איך עושים רק השנים המעוברות? נוסיף עוד את הנקודה הזאת. כמה שנים מעוברות יש, מה זה מחזור של שנים מעוברות? 19 שנה, והשנים המעוברות מי הם? גוח. עד זאת, גוח עד זאת, בעשור הראשון, 19 שנה זה המחזור, ג' ו' ח' מעוברות, י' א', י' ד' עד זאת, י' ז', י' ת', אלה שנים מעוברות, גוח עד זאת. להכיר קצת מושגים, חברים, אי אפשר בלי להכיר את הלוח העברי. היום למשל, איזה שנה אנחנו היום, מתי הייתה שנה מעוברת האחרונה? שנה שעברה הייתה שנה מעוברת. איזה שנה, למה שנה שעברה הייתה שנה מעוברת? ניקח את כל השנים, נחלק אותם ב-19, כל שנות העולם. זה מאוד פשוט. בוא נגיד, אנחנו ה-אלפים תפשין משהו. אז קודם נתחיל מ-ה-אלפים תפשין. כמה זה ה-אלפים תפשין? 5,700. 5,700 מתחלק ב-19, 57 מתחלק ב-19, 57, חברים, 19 כפול 3, 57, אז 5,700 גם מתחלק ב-19. אז נעזוב, כמה יש לנו מעבר לזה? 80. 4 פעמים 19, כמה זה 4 פעמים 19? 76. 4 פעמים 19, איך עושים? 4 פעמים 20, פחות 4. 4 פעמים 20, 80, פחות 4, 76. חברים, ככה, זה המתמטיקה שככה... כשמלמדים חשבון ילד קטן, רואים את התובנה שלו, את היכולת ההפשטה. אני פותח רגע סוגיים. זה אומר שילד טעון טיפוח, וילד לא טעון טיפוח, מה ההבדל ביניהם? זה לא הבדל בשכל. ילד טעון טיפוח, הוא יכול להיות חכם גדול, אבל מה חסר לו? יכולת הפשטה, דמיון, הפשטה. הפשטה זה דמיון.
איך ילד מחשב, פעם נכד שלי שהיה בן, אני יודע, בגיל 5, שאל את אבא שלו, אבא, כמה זה 90 ועוד 90? אז אבא שלו אמר לו, תעשה חשבון, אחרי רגע חזר, אמר, 180. אז אבא שאל אותו, איך אתה יודע? אז הוא אמר, 90 עד 100 חסר לי 10. אבל יש לי עוד 90, אז אני לוקח מה-90 10, ואני משלים ל-100. ואז, אז כמה נשאר לי ב-90 האחר? 80, אז זה 180. חשיבה מתמטית של ילד שרואים מראש שהוא הוא יהיה טוב, היום הוא בכיתה ה', מתמטיקה זה פורח אצלו, אין לו שום בעיה, אבל זה כבר מילדות, זה הפשטה. זה יכולת, 90-90, אני נותן את זה כדוגמה, יכולת הפשטה. אז מה אמרנו, בואו נחזור באמת, חסר לנו 11 יום, אנחנו משלימים, אמרנו באיזה שנה, אז איזה שנה נגמרים ה-19 יום, עם 76, 5776 זה האחרון במחזור, אז מתי השנה הראשונה במחזור החדש של 19 שנה? עין וב היה סוף המחזור הקודם, וזה היה שנה מעוברת. למה הייתה שנה מעוברת? כי גוח עד זאת, זאת יוד תת, זאת אומרת השנה האחרונה במחזור היא מעוברת. אז תפשין עין וב הייתה מעוברת. כמה נשאר עד המחזור הבא? 3. אז זה אומר תפשין, תפשין עין וב, עין זין, עין חט, עין תת. עין תת היא שנה שלישית למחזור של 19 שנה. אז זה שנה שעברה, הייתה עין תת, אז לכן גוח. מתי תהיה השנה הבאה? ג' וב. אנחנו עכשיו בדלד, פי זה השנה הרביעית, פי א' השנה החמישית, פי ב' היא השנה השישית, אז היא שוב תהיה מעוברת. ואז השבעה חודשים האלה במשך 19 שנה משלימים את זה. רק עוד לידיעה, התפארת ישראל שם הביא קושייה של המפרש על קידוש החודש. שאם עושים סיכום, הרי ההתאמה שבין חודשי הירח לשנות השמש, שנת השמש, צריכה להיות התאמה על שניות, מפני שאם יש הפרש בין בין חודשי הירח ב-19 שנה לבין שנת השמש, אם יש הפרש כלשהו, אז מה? אז זה צורר פעם, והפעם מצטבר, ותוך זה הוא יגיע לשבועות, לחודשים, ואז פתאום פסח יכול לצאת לנו באמצע החורף, כי חסר לנו חודש וחצי עד, או חודש עד פסח. אז הפסח יוצא בעצם בזמן של פורים, ופורים זה עוד לפעמים אמצע החורף. אז המפרש על קידוש החודש עושה את החשבון ונשאר בקושייה שהחשבון לא תואם, ההשלמה היא לא השלמה. אז הוא אומר, טוב, יבוא אליהו הנביא את הרץ. אומר התפארת ישראל, זה מאוד מרגיע אותנו שיבוא אליהו הנביא, אבל עד אז כבר יש פערים גדולים בין שנת השמש לבין חודשי הירח. אז התפארת ישראל מוצא פתרון גאוני, מסתכל בלוחות של הטור. שוב, מי יודע שיש בטור לוח ל-1023 שנה, אני חושב. 1023 שנה, לוח שנה, כמה עמודים לפי דעתכם תופס לוח שנה ל-1023 שנה? 1023 עמודים. טוב, בטור, זהו, זה מה שתופס, 1-2. לוח ל-1023 שנה. גאונות של הטור, אין מילים. טוב. זה כן, יש לי בבית, כי אני צריך לדעת לפעמים על פטירות, לא עלינו, או לידות, או זה, ולפעמים לחשב בר מצווה למישהו, אז בטח זה הרבה יותר קל. אבל אפשר לחשב לפי הלוח שבטור. אם יודעים לעבוד איתו, פשוט מדהים. איך בשני עמודים כאלה, עושים לוח ל-1023 שנה. מה? יש הכל באינטרנט. יש. כן, אבל את הלוח של הטור אני לא חושב שיש באינטרנט, כי זה לוח מאוד מאוד מתוחכם, אבל פשוט פלאי, כן. זהו, חכמים אומרים, כי היא חוכמתכם ובינתכם לעיני העמים. מהי חוכמתכם? חוכמת עיבור, החודש, קידוש השנה,
שחכמי ישראל תמיד היו מומחים. כל זה למה הזכרתי? כי זה נוגע לאיזה קדושת הזמנים שלנו, למה? ליום טוב, לקבוע מתי, היום טוב מתי ראש חודש, מתי ראש השנה, מתי זה, כל הזמנים האלה, מתי זה נוגע, אבל שבת, לא צריך כלום. פעם מחשבים שבעה ימים, שופטים, שבעה ימים, שופטים. מי שהולך במדבר ושכח, התבלבל, ישן כמה ימים, לא יודע מתי, התעלף, לא יודע מתי שבת, שוב, סופר שבעה ימים, גמרא בשבת, סופר שבעה ימים ושובת. שבת קביעה וקיימה. היא קבועה ועומדת, ולא צריך לחשב אותה, כי כל שבעה ימים זה שבת. למה כל שבעה ימים זה שבת? אז א', נתחיל משהו, קדושת השבת. כמה פעמים או כמה אירועים בתורה מצביעים לנו על קדושת השבת? כמה אירועים בתורה? מתחיל, האירוע הראשון כמובן, מה? בריאת העולם, כי ששת ימים עשה השם את השמיים ואת הארץ, ויחולו השמיים והארץ לכל צבאם, ואחר יום היום השביעי מלאכתו אשר עשה, ששת ימים עשה השם, והיום השביעי שבת ויהי נפר. זה הפעם הראשונה. הפעם השנייה, מתי נזכרת השבת בתורה? הפעם השנייה, פה רבי יהודה הלוי, על מה שהוא מציין, מתי נזכרת השבת? בפסקה פ"ו, מה הוא אומר? פ"ה, פ"ו, על מה הוא מדבר? ירידת המן. ירידת המן יורד שישה ימים ולא יורד בשבת. יש לנו למעשה ירידת המן, מתי הייתה ירידת המן? יצאו ממצרים, תצבע בניסן. יפה. הלכו במדבר, בהתחלה, ממה ניזונו בהתחלה כשיצאו ממצרים? ניזונו ממצות, לקחו כאילו חמץ, כי יצאו ממצרים ולא יכלו להתמהמה, וגם סידה לו, עד מתי הספיק החמץ שהם הוציאו ממצרים? עד כף באייר, כף באייר, חודש וכמה ימים לאחר יציאת מצרים, התחיל המן לרדת. המן כבר אז ירד ובשבת לא, וכל זה היה לפני מעמד הר סיני. מעמד הר סיני היה בסיוון, במעמד הר סיני, שוב, זה כבר הפעם השלישית שנצטבו על השבת, זכרתי מה שבת הקדושה, אבל עוד קודם לכן, שם שם לו חוק ומשפט ושם ניסהו, במראה, מראה אומרים רבים, ציווה על השבת. מאיפה יודעים שבמראה ציווה על השבת? כי המן ירד שבעה, שישה ימים וביום השביעי לא, אז, וזה היה לפני מעמד הר סיני, זאת אומרת שהם קיבלו ציווי, עוד לפני מתן תורה ומעמד הר סיני. אז יש לנו כן בתורה שלושה אירועים שסביבם נסובה השבת. בריאת העולם, מרה ומתן תורה מעמד הר סיני. ציוויים בתורה יש עוד כמה פעמים. הציווי לשמור את השבת בפרשת כי תישא, בלוחות, ובלוחות הראשונים, בלוחות השניים, ובעקב גם יש, בעקב או בראה. בויקל יש, בכמה מקומות זה מפוזר, כן? מה? יום קושש, יש כמה פעמים שהשבת נזכרת, אבל האירועים, סביב שלושת האירועים האלה, נזכרת השבת. אז קודם כל, לפני שנכנסים לרבי יהודה הלוי, קודם כל, סימן שאלה, שנטריד אתכם, למה דווקא שביעי? עשר אצבעות לי יש, כל דבר יודעותם, נו, זוכרים את זה, מהגנון או לא? אך, בטוב הכותל, מהודעה, עשר אצבעות לי יש, מצוין. מה שבע, מה קרה בשבע? מה פתאום, עברנו את זה כבר, רבי יהודה הלוי אומר, כל העולם עובד עם שבע. כל העולם עובד עם שבע. מה קרה בשבע? אין שום עניין טבעי שיש בשבע. אז קודם כל צריך לחפש את זה, וזאת אשר נראה בפעם הבאה. אבל משלושת המקומות האלה, צריך להבין עוד יסוד, לא מקביל כל כך, אבל בכל אופן. יש לנו שוני, אני חוזר עכשיו אלינו, ממש אלינו, יש שוני בין שבת לכל ימות השנה. במה? בתפילות. מה השוני? לא שיש תפילות שונות, תפילות שונות יש הרבה.
יש בראש חודש, יש בראש שנה, בכיפור, במועדים, יש תפילות שונות. אבל מה מיוחד בתפילות שבת שלנו? שונה מכל התפילות כולם. שלוש, מה? מעין שבע זה כעין חזרת השץ. אבל בשבע עצמם, כל ימות השנה, ערבית, שחרית ומנחה, תפילת עמידה, ערבית, שחרית ומנחה, תפילת עמידה, כל ימות השנה, זהה או לא זהה? ערבית, שחרית ומנחה. כל ימות השנה. ימים טובים. ערבית, שחרית ומנחה. זו אותה תפילה. אותה תפילת עמידה. זה שבע, אבל ראש השנה זה אותה תפילה. ערבית, שחרית ומנחה. יש לנו מוסף שונה לראש השנה. המוספים משתנים. אבל התפילות כולם זהות. ראש השנה, יום כיפור, מועדים, ראש חודש. הכל שונה. חוץ משבת. שבת מה יש לנו? אתה קידשת מלך שבת? שבת בבוקר? סמך מוישה. ואתה אחד, יש שמך אחד. שונה. מה ההבדל? מדוע? בהמשך למה שרבי יהודה הלוי אמר קודם, על עם ישראל כולו. יש לנו דברים שניתנו משמיים, ויש לנו דברים שאנחנו עושים אותם. למשל, תורה שבכתב ותורה שבעל פה. נו, איפה נדרג? תורה שבכתב, מה, מאיפה היא? הנה השמיים. תורה שבעל פה, אנחנו יוצרים אותה. איך עומד, עמד רבי יהושע על רגליו ואמר, נו, מה? לא בשמיים היא. מה זה לא בשמיים? כבר נתת תורה וזה, הקדוש ברוך הוא פוסק הלכה, ואומרים לא בשמיים. למה? מה זה לא בשמיים? אני נתתי תורה, אתה תגיד לי איך, אתה תגיד לי איך לפסוק הלכה? כן, ריבונו של עולם. כי פסיקת הלכה היא לא בשמיים. היא בני אדם שפוסקים הלכה, על פי התורה, שאתה לימדת אותה. אז מה אומר הקדוש ברוך הוא? אשכחי רבי נתן לאליהו הנביא, מה יביד קודשו בריך ובהאישה איתה? מה זה? יצחו לי בנה, יצחו לי בנה. זאת אומרת, הסכים הקדוש ברוך הוא עם הדעה של רבי יהושע. מדוע? כי תורה שבעל פה זה תורה שיוצאת מתוכנו. ולכן אומר רבי יהושע, כאילו לקדוש ברוך הוא, סליחה רבי יהושע, איך אתה יכול? זה תורה שבעל פה, נתת לנו תורה שבעל פה. אנחנו עושים אותה, אז למה אתה רוצה לפסוק הלכה? אז שוב, תורה שבכתב ותורה שבעל פה, זה יצירה אלוקית נטו, וזה יצירה עם שיתוף אנושיות. שבת ויום טוב, דומה, זה לא אותו דבר, אבל זה דומה או לא דומה. שבת, יצירה אלוקית. יום טוב, בית דין. בית הדין קובע. מהבר שנים, קובע חודשים, יצירה אנושית של עם ישראל. אני חוזר רק לתפילות. אז למה יש לנו שלוש תפילות שונות? יום טוב, מתחילת היום טוב. יום טוב זה שלנו. אנחנו יצרנו את היום טוב, אנחנו קובעים, אנחנו חוגגים, אנחנו מחוברים ליום טוב. קדושת השבת, כשם שאת התורה, תורה צריך לקנות. איך קונים? אם בחוקותיי תלכו, אומר רש"י, שתהיו עמלים בתורה. צריך לעמול כדי לקנות. זה לא בא לבד. שבת, כדי לקנות אותה, צריך לעמול. אז יש הבדל בין שבת בתחילת השבת, בשחרית, שזה אמצע השבת, ובסוף השבת. איך קוראים חכמים, ישון חכמים, למנחס, סעודה שלישית בשבת? איך קוראים? מה? כן, כן, נו. רבא דרבין. מה זה רבא דרבין? יש לנו פה רצון, כן? אצל הקדוש ברוך הוא רצון הרצונות. לא ניכנס, כשנלמד על כוחות הנפש נגדיר. למה אצל הקדוש ברוך הוא? זה רצון הרצונות. רק ברמז. האם אנחנו יכולים לא לרצות? למה לא? כי? רוצים לא לרצות. לא רוצה, לא רוצה, זה רוצה לא. אתה רוצה? למה אי אפשר לא לרצות? כי רצון זה החיים. אז מי שלא רוצה, מת. רק, זהו. כל חי, פותח את זה יותר, מסביע לכל חי, מה? רצון. חי זה רצון. אז אי אפשר לא לרצות. אבל הקדוש ברוך הוא רצון הרצונות.
הוא יכול גם לא לרצות. וואו, זה משהו, משהו. איך הוא יכול לא לרצות? קליין מנצ'לה. אתם יודעים מה זה קליין מנצ'לה בעברית שלך? בן אדם קטן. מנצ' זה בן אדם. קליין זה קטן. כל משפחת קליין זה משפחת קטן. כן? אז יש משפחת קליין וקטן בעברית. זה קליין. קליין מנצ'לה זה אדם קטן. מה אתה הולך לבדוק את הקדוש ברוך הוא? ולכן, השבת היא מלמעלה, ואנחנו צריכים לייחס בה לאט לאט, כי משמיים, אז לכן, בחלק הראשון אנחנו אומרים, אתה קידשת, ובאמת מזכירים את איזה פסוקים אנחנו קוראים, ויחולו השמיים והארץ, בליל שבת, ויחולו, חוזרים למעשה בראשית. אחר כך, ובנוסח אשכנזים, יש הבדל, עוד הבדל קל בין התפילות. הנחילנו השם אלוקינו, בעבר, יש גם אצל חלק הספרדים קנו את זה, אבל הספרדים סמכתת לא קנו, לא קנו, אצל אשכנזים, והנחילנו השם אלוקינו בעבור רצון שבת קודשך, וינוחו בא בליל שבת, בשבת בבוקר בוא, ובשבת במנחה, במ. בים במ בום, נו, מה זה השינויים האלה? וינוחו בא, למה, מתי, איך אפשר להתייחס לשבת כאל נקבה? שבת עצמה היא זכר ונקבה. שבת המלכה, או, לא שבת המלך, שבת המלכה. אז שבת היא נקבה, וינוחו בה בשבת. וינוחו בו, בבוקר אנחנו כבר, זה, מה? בשבת קודש. שבת קודש, זה כבר וינוחו בו. ביום שבת, ונחילנו שם אלוקינו, שבת קודשך, וינוחו בו. שבת קודשך זה בו כבר. ובסעודה שלישית, במנחה רב דרבין, מה? ינוחו במ. נו, אז בסידורים הבאמת מדויקים, איך זה? ולא להתבלבל, חברים, בואי כבר אם תתבלבלו. בסידורים המדויקים, זה, רמז זה לא רינת ישראל. סידור לא מדויק. מה כתוב באמת בסידורים המדויקים? והנחילנו, השם אלוקינו. שבת קודשך ביחיד, וינוחו בם ישראל מקדש מך. לא עברית, מה זה? שבת, אז רינת ישראל תיקן, קלקל, שבתות קודשך. יש נוסח כזה, אני לא אומר, אבל הנוסח המקורי בזה, הוא שבת קודשך ביחיד, לא ברבים. מה? בכל תפילת השבת, בתפילת מנחה בשבת, אין אזכור למילה שבת. בחלק הראשון, בחלק הפותח, לא באלוקינו ואלוקי אבותינו, שם כן, זה חלק זהה. אבל לפני כן, זה החלק השונה. אתה אחד ושמך אחד, דומי כעמך ישראל גוי אחד בארץ. שבת, תפארת גדולה, עטרת ישועה, יום מנוחה וקדושה, לעמך נתת. אברהם יגל, יצחק ירנן, מנוחה, אתה אומר, מנוחה, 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 זהו. הכירו וידעו, הקימו איתך עם מנוחתם. איפה שבת? אין שבת. מדוע? כי השבת ניתנה מתנה. כתוב, יום מנוחה וקדושה, לעמך נתת. אז כשישראל נחים, בתחילת השבת ישראל נחים בשבת, אבל מאחר ובמנחה של שבת, ישראל כבר קונים את השבת, והשבת היא שלהם, אז במה הם נחים? בעצמם. בם, וינוחו בם ישראל מקדשי שמך. הם לא ינוחו בשבתות, הם ינוחו בעצמם. מדוע? כי יום מנוחה וקדושה לעמך נתת. זה מתנה לעם ישראל. אז השבת וישראל אחד, אז הם כבר נחים בעצמם. אז לכן, הנוסח הנכון הוא שבת קודשך ביחיד, וינוחו בם ישראל מקדשי שמך, בם בעצמם ישראל מקדשי שמך. טוב, אז זה רק להבין. זה אם כן יסודות של קדושת השבת. בהמשך נראה, באמת נחזור למספר 7. מה המיוחד במספר 7, מה עוטף אותנו? אני חושב שאולי עשינו את זה פעם, החדר פה, עשינו פעם, כן? מה? אולי כשדיברנו על החודשים, על הלשונות, ועל ה... זה עשינו. חדר, כמה נקודות מכיל חדר? 1, 2, 3, 4, 4 קירות, מה למדת? 6, והחדר, החדר עצמו. אז איפה השבת? החדר, אז זה השביעי. האם יש משהו
בעולם שלנו מעבר לתלת ממדי, זה עולם תלת ממדי. אורך, רוחב וגובה, תלת ממדי. האם יש בעולם שלנו מעבר לתלת ממדי? אין. אז יש לנו מקסימום 6 ופנימי 7. החדר הוא השביעי. ולכן הוא אומר המהר"ל שהשמונה זה מעל הטבע. כי בטבע יש רק 7. אז למה השבת? כי השבת זה סוף הטבע. זהו, יום השביעי. טוב, על זה עוד נעמוד בהמשך. אולי, אני לא יודע אם קראנו מהר"ל בגבורות השם, לא קראנו. יכול להיות שאני אצלם אפילו קטע ונלמד אותו בזה. תזכירו לי לצלם פרק מ"ו, עמודה אחת במהר"ל, פרק מ"ו בגבורות השם. ממש את העמודה הראשונה בפרק מ"ו. אולי אני אביא גם שם טוב גפן, קראנו פעם את שם טוב גפן? לא קראנו? לא יכול להיות. טוב, אז נביא גם שם טוב גפן, נזכור לבזרת השם. לא בכתוב, אז נביא, נקרא מבפנים ונראה קצת את מי היה האיש שם טוב גפן, שאף אחד לא מכיר אותו, היה גאון אדיר.